ברוכים הבאים למטבח שלי. היום, במיוחד לכבוד חנוכה, אני רוצה להכין איתכם סופגניות איטלקיות מיוחדות שקוראים להם קרטוצ'י alla ricotta. זהו קינוח מבצק מטוגן מאזור של סיציליה באיטליה, של בעצם סופגניות מטוגנות ממולאות בריקוטה ושוקולד מריר. זה קינוח נפלא שיהיה מושלם לחג החנוכה. אני אעבור איתכם על המרכיבים. המתכון המלא יופיע באתר שלי elinaskitchen.com, ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, אני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ שלי בכפתור האדום למטה. יירשם כמנוי או סאבסקרייב לגמרי בחינם, ממש שווה את זה, ותצטרפו למטבח שלי לעוד מלא מתכונים טעימים ורעיונות נהדרים. בואו נתחיל. אנחנו מתחילים להכין את הקרטוצ'י alla ricotta, את הסופגניות הסיציליאניות שלנו, בכך שאנחנו קודם כל מכינים את בצק השמרים. זהו בצק שמרים בסיסי, מאוד פשוט להכנה, ומה שאנחנו בעצם עושים זה לתוך קערת מיקסר אנחנו שמים את קמח הלחם, את השמרים היבשים, את הסוכר, את החלב החמים, את הביצים, את גרדת התפוז או הקלמנטינה, ואת תמצית הווניל והוודקה או הרום, איזה משקה אלכוהולי שיש לכם. אצלי זו תמצית הווניל הביתית שלי, היא עשויה על בסיס וודקה, אז מבחינתי זה סוג של מצרך שסוגר לי את שתי הפינות. גם מעט וודקה וגם תמצית וניל איכותית. עכשיו אני אתחיל לאבד את הבצק על מהירות נמוכה, משהו כמו דקה. אחרי כדקה אתם יכולים לראות שהבצק מתחיל להתגבש, וזה בדיוק הזמן שבו אני מוסיפה לפה את כל החמאה הרכה. ואני אמשיך לאבד את הבצק לעוד כ5 דקות. אחרי כ5 דקות של אישה אפשר לראות שהבצק יתגבש לכדי כדור, וזה הזמן להוסיף את המלח ולתת לו לאישה האחרונה של עוד כ2-3 דקות בשביל להטמיע גם את המלח לתוך הבצק. אחרי 2-3 דקות נוספות, זהו, הבצק שלנו בעצם מוכן. אני מורידה אותו מבב הלישה. אמור להיות לנו בצק חלק, מאוד נעים לעבודה, לא דביק מדי, כזה שפשוט כיף לשחק איתו, וכמובן כמו שאתם יכולים לראות נקרא את דופן הקערה לגמרי. אני פשוט עושה ממנו כדור חלק ויפה, מחזירה אותו לקערה, ועכשיו אני פשוט אכסה את הבצק שלי ואני אתן לו תפיחה או בטמפרטורת החדר סביב 1.5 שעתיים לפחות, עד שהוא יכפיל את הנפח שלו ואפילו טיפה יותר, או במקרה ויש לכם זמן ואתם מעדיפים להתכונן לזה מראש, אז אתם יכולים גם להטפיח אותו לילה במקרר, ואז גם הרבה יותר קל לעבוד איתו יום למחרת. אני הכנתי כבר בצק אתמול כדי פשוט לזרז את העניינים. שנייה לפני שאנחנו מתחילים לעבוד על הבצק עצמו ובעצם ליצור את הצורה של הקרטוצ'י שלנו, אנחנו צריכים ליצור את הכלי שמסביבו בעצם נלפף את הבצק בשביל ליצור את הקונוס המיוחד של הקרטוצ'י. לי יש פה במקרה סוג של גליל מתכתי כזה להכנת ופלים לגלידות, שהוא גם מתאים לאפייה ולטיגון. במידה ויש לכם, יש את הגלילי מתכת האלה שמיועדים לעשיית קנולי, עוד קינוח איטלקי מאוד ידוע, שגם הם יכולים להיכנס גם לאפייה, גם לטיגון. אבל במידה ואין לכם שום דבר כזה, אנחנו יכולים בעצם ליצור גליל משלנו, מנייר כסף, שבכיף יכול להיכנס גם לאפייה, אם אנחנו רוצים את הקרטוצ'י שלנו אפויים, וגם כמובן לטיגון. ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו פשוט לוקחים נייר כסף, מקפלים אותו לחצי, נייר כסף יחסית ארוך, ופשוט מתחילים בזהירות לגלגל את הנייר עד שנוצר לנו
סוג של גליל יחסית מהודק בקוטר שאנחנו רוצים. אל תעשו אותו כמובן יותר מדי עבה, כי בעצם הגליל הזה, הקוטר שלו, זה בעצם יהיה החלל שאנחנו נצטרך למלא את הקרטוצ'י שלנו. וככה אנחנו בעצם נכין כמה גלילים כאלה כדי שיהיה לנו בשביל ליצור את הקרטוצ'י. יש לי פה את הגלילים שלי, גם המתכתיים, גם הגלילים שהכנתי מנייר כסף. פה יש לי תבנית תנור מרופדת בנייר אפייה שאני אשמן אותו קלות. פה בעצם אנחנו נטפיח את הקרטוצ'י, את הסופגניות שלנו, לפני שנכניס אותם לטיגון או לאפייה. ועכשיו לבצק הסופגניות שלנו. זה הבצק שהכנתי אתמול ושהה עד עכשיו במקרר. והוא טפח, כמו שאתם יכולים לראות, ממש ממש יפה, וזה הזמן להוציא אותו. אני מקמחת קלות את המשטח עבודה שלי, שפשוט יהיה לי קל יותר לעבוד, ובעזרת כף מוציאה את הבצק מהקערה. עכשיו אני הופכת אותו לצד השני שגם יהיה טיפה מקומח, ויוצרת מהבצק עצמו סוג של צורה של מלבן, כדי שאני אוכל לרדד אותו לצורת מלבן, לעובי של כ2 סנטימטר. ועכשיו מתחילים לרדד. אנחנו רוצים להגיע למלבן בעובי של הבצק בערך כ2 סנטימטר, וכמה שיותר מלבני בצורתו. אז אם אתם רואים שאתם קצת מתחילים לקבל פינות מעוגלות מדי, אתם יכולים לעצור שנייה, לסדר את הבצק ולהתארגן. אם הבצק שלכם עדיין לא מספיק מלבני, אתם יכולים פשוט לחתוך בעזרת חותכן פיצה את הקצוות, לשים אותם בצד. ועכשיו להתחיל ליצור בעצם פסים בעובי של כ2.5 סנטימטר מהבצק עצמו. אם אתם לא רוצים להשתמש בכל הבצק בשביל להכין קרטוצ'י, אתם יכולים משאר הבצק פשוט לעשות סופגניות רגילות עגולות. ועכשיו אנחנו לוקחים את הקונוס שלנו ומתחילים ללפף סביבו את הבצק שלנו, ככה שעם חפיפה מעטה בין השכבות. וכמובן תוודאו שהקצה שלכם תפוס. אם אתם רואים שהקונוס שלכם גדול מדי, אתם יכולים כמובן לקחת ופשוט לגזור אותו. ואת הסופגניה המוכנה אנחנו מניחים על התבנית המרופדת. ואנחנו ממשיכים ככה לעשות עם כל שאר פסי הבצק, עד שנסיים להכין את כל הקרטוצ'י שלנו. סופגניות הקרטוצ'י שלי מוכנות, מלופפות, כמו שאתם רואים, חלקן ליפפתי על נייר הכסף, כמו שאמרתי לכם, וחלקן ליפפתי סביב הקונוסים המתכתיים. עכשיו אני אחסה אותם ואני אתן להם טפיחה נוספת של 45 דקות, שעה, עד שהם יכפילו את הנפח שלהם שוב. ובינתיים נכין את הקרם ריקוטה. ולהכנת הקרם ריקוטה אנחנו צריכים בעצם את הריקוטה שלנו. אם אתם מרגישים שהריקוטה שלכם קצת נוזלית מדי, שימו אותה במסננת לאיזה חצי שעה, כדי שפשוט תגיר כמה שיותר מהנוזלים שלה. ואז תמשיכו כרגיל. לתוך הריקוטה נוסיף את הסוכר. ואת מיני פצפוצי השוקולד. ומערבבים. אני אוהבת להשתמש במיני פצפוצי שוקולד, נטיפי שוקולד, פשוט בגלל שהם קטנים וחמודים כאלה, ובכל ביס מתקבל איזה אחד. לפעמים כשהפצפוצי שוקולד גדולים מדי, אז יהיו ביסים שיהיו בכלל בלי שוקולד, וזה סתם קצת לפעמים מבאס. ככה בטוח בכל ביס יהיה חתיכת שוקולד. וכמובן בגלל הצורה של הקונוס יהיה הרבה יותר קל להזליף לתוך הקרטוצ'י, לתוך הסופגניה שלנו, את הקרם שלנו, כשאין בו חתיכות גדולות מדי של שוקולד. הקרם שלנו מוכן, אנחנו פשוט נכניס אותו למקרר כדי שישמר קר עד שהסופגניות יהיו מוכנות.
זה המילוי הקלאסי של הקרטוצ'י על הריקוטה. קרטוצ'י ממולא ריקוטה. אם אתם לא אוהבים ריקוטה או מעדיפים מילוי אחר, אתם יכולים כמובן גם להשתמש בריבת תות קלאסית של סופגניות. אתם יכולים גם להשתמש בנוטלה איטלקית. ואתם כמובן יכולים גם פשוט לאכול אותם מטוגנים עטופים בסוכר כמו ספינג'. הכל הולך. הקרטות שלי, הסופגניות שלי, סיימו את התפיחה השנייה שלהם. כמו שאתם יכולים לראות, הם התנפחו לא מעט והן מוכנות בעצם לשלב האחרון. החלטתי שחצי מהן אני רוצה לאפות בשביל קצת פחות רגשות אשם, ואת החצי השני אנחנו נטגן. אז יש לי שם שמן שמתחמם ל-160-170 מעלות. תמיד עדיף לעבוד עם מתחום. אם אתם רוצים לקבל את התוצאות הכי טובות, הכי מקצועיות והכי טעימות כמובן, עדיף לעבוד עם מתחום. במידה ואין לכם מתחום, אתם יכולים לקחת כף מעץ, להכניס אותה לתוך השמן החם, ואם אתם רואים שיש בורות עדינות מסביב לכף עץ, זה אומר שפחות או יותר זו הטמפרטורה של השמן שמתאימה לטיגון. או שאתם יכולים לקחת גם את שאריות הבצק שחתכנו ברגע שעשינו את הפסים, ולזרוק איזה קובייה לתוך השמן בשביל לבדוק תוך כמה זמן היא משחימה, או במידה והיא נשרפת אולי להנמיך קצת את האש. אבל עדיף, באמת, עדיף לעבוד עם מתחום. בטח שעובדים עם שמן. לגבי האלה שאפויים, אני רוצה לאפות אותם בתנור. אני הפעלתי את התנור ל-170 מעלות טורבו, או אם אתם רוצים, אתם יכולים גם 175 מעלות, גריל עליון וגריל תחתון. את אלה שיכנסו לאפייה אנחנו נמרח בביצה טרופה, כדי שיקבלו השכמה יפה, ואלה שיתוגנו, ישר כשהן יוצאות מהשמן, אנחנו ניתן להם דקה להתקרר, ואז נצפה אותם בסוכר, כיאה לקרטוצ'י קלאסי. אז אלה שהולכים לאפייה, נגיד שזה יהיה חלק הזה של המגש, אנחנו נמרח אותם בביצה טרופה. ועכשיו ברגע שהשמן שלי יגיע ל-160 מעלות, אנחנו נתחיל לטגן, ואת כל השאר נכניס לתנור. בהמשך למה שהסברתי לכם, מכניסים כף עץ, רואים את הבועות, הטמפרטורה שלי מוכנה. וזה הזמן להתחיל להכניס לפה את הקרטוצ'י. בזהירות כמובן. וניתן להם ככה להתאגן כמה דקות מכל צד עד שהן יהיו שחומות ויפות. הראשונה שהכנסנו כבר התחילה להשכים יפה. תראו. ונהפוך אותה לצד השני. ולאט לאט אנחנו נראה שהן כולן מתחילות להשכים. ברגע שאתם מוכנים להוציא אותם, תוציאו אותם בזהירות, כי כמו שאתם יכולים לראות, נוזל מתוך הקונוסים שלנו שמן, ותעבירו אותם לתבנית עם רשת. וניתן להם על הרשת כמה דקות להתקרר, ואז נצפה אותם בסוכר. בינתיים נמשיך לטגן את כל שאר הסופגניות. עד שסופגניות האחרות מסיימות את הטיגון שלהם, הכנסתי כבר לתנור לאפייה את הקרטוצ'י האפויים, ובינתיים אנחנו ניקח את אלה ונצפה אותם מכל הכיוונים בסוכר. כל הסופגניות שלי מוכנות. הקרטוצ'י המטוגנים והקרטוצ'י האפויים. בואו תראו. עכשיו מה שנותר לנו לעשות זה פשוט לחכות שהם כולם יצטננו לטמפרטורות החדר, כדי שנוכל לחלץ מתוכם את הנייר כסף ולמלא אותם. ועכשיו הגיע הזמן למלא את הקרטות של הריקוטה שלנו. יש לי פה את הריקוטה עם הפצפוצי שוקולד שלנו ששמתי בתוך שקית זילוף. במידה ואין לכם שקית זילוף, אתם יכולים גם להשתמש פשוט בשקית זיפלוק, כמו שעשיתי פה עם הריבה ועם הנוטלה, ופשוט לחתוך את הקצה ולהשתמש בזה בתור שקית זילוף. אז יש לי פה את הריקוטה, יש לי פה נוטלה למי שרוצה, וריבת תות למי שרוצה.
בואו נתחיל לזלף. אני אתחיל קודם כל מהקרטוצ'י על הריקוטה הקלאסי, שהוא בעצם הקרטוצ'י המטוגן והממולא בריקוטה עם פצפוצי שוקולד. אני ממלאת עד שאני רואה את הריקוטה משני הצדדים. אני אעשה ככה לעוד אחד וגם לאחד אפוי בשביל הגרסה קצת פחות משמינה. ומי שרוצה יכול כמובן גם להשתמש בנוטלה. וכמו שאמרתי, פשוט לחתוך את הקצה, לבחור את הסופגניה ולהזליף לתוכה את הנוטלה משני הצדדים. ואותו דבר אנחנו נעשה גם עם ריבת התות. שוב, נחתוך פינה מהשקית ונזליף ריבת תות. ועכשיו שנייה לפני שאנחנו מסדרים אותם על צלחת הגשה, על אלה שהם לא מטוגנים, נפזר מעט אבקת סוכר למראה חגיגי וסופגנייתי במיוחד. הסופגניות הסיציליאניות שלנו, האיטלקיות, הקרטוצ'י על הריקוטה שלנו, מוכנות ב3 מילואים. בואו נטעם. נתחיל מהקלאסית עם הריקוטה. הניחוח של התפוס בבצק הופך את זה לכזאת חגיגה. זה ממש קינוח, זה לא סתם סופגניה. הבצק רך, אוורירי, מטריף, פשוט מטריף. בואו נטעם עכשיו אחת אפויה, אבל נגיד עם ריבת תות. או מגל. בצק רך, בטירוף. גם עם האפייה. הוא לא נופל במילימטר מהגרסה המטוגנת. אם כבר, ככה אני מרגישה יותר בסדר לאכול כמה כאלה במקום רק אחת מטוגנת. אז אני אלינה, תודה רבה שהצטרפתם למטבח שלי. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לי לייק שאני אדע זאת. שיהיה לכם חג חנוכה שמח, שתהיו מוקפים באהובים שלכם, שכל החיילים, כל החטופים, שכולם יחזרו הביתה בשלום במהרה לחיק המשפחה שלהם. בבקשה, תשמרו על עצמכם, נפשית, פיזית, רוחנית, ואנחנו נתראה במתכון הבא. ביי.